פה? הם גם אומרים שאפשר לעלות לשם. כן, ראיתי שהם התחילו מלמעלה. מתי? סטראבה? לא. סרטון? כן. תיזהר מהפרות, הן די עצבניות אלה. אוהו. וואי וואי וואי. רצות ישר לתוך הסינגל. תניח, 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 זרוק את זה. זרוק את זה, נו. שברים. פאק. הוא לא היה סימפטי כל כך. טוב, נראה לי משקפיים לצד, צריך לראות טוב. את מי אני דורס. טוב, אתה זוכר, אם משהו עולה על הפרה, עושה בניוק ו... לפחות אולי יתקו אותו. לא קל. לא קל. אוי. איזה יופי. ינשוף. צלם. אני צילמתי כבר. אתה עושה לו ככה. מסכן פצוע.